כי טוב שחרח משחר כסף וכל חפצים לא ישבו בה. ריבונו של עולם, אתה יודע מה השחר שלי? התורה עצמה, העירת שמיים עצמה. בסטייפלר עליו השלום, רבי ישראל יעקב קנייבסקי, זכותו יגן לנו על כל ישראל. יש לו שיר, והוא כותב בשיר הזה, הוא כתשיב שהוא כתב, ביטחוני, בצורי, זה אוצרי. אתה יודע מה הביטחון, מה האוצר הכי גדול שלי? זה הביטחון שלי. אתם יודעים, פעם היה, יש סיפור במדרש. המדרש מספר שהיה אדם אחד, אתם יודעים, תמיד אוהבים לצחוק על הדתיים. במה אתה עובד? הורים חרדי, במה אתה עובד? הורים ילד קטן חרדי. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אני ינשוף. מה זה מה אתה רוצה להיות גדול? קרנף. מה זה שיש לי גדול? אני מכיר אנשים אחרים שרצו להיות שיהיו גדולים, מהנדסים, והיום הם מהנדסים את השורות של הסבים שלהם. למה מישהו מתכנן איך הוא יהיה? מה זה מהשאלה המטומטמת הזאת לתפוס ילד בבלו את המוע? מה אתה רוצה שתהיה גדול? תנא דבי אליהו. מה אני רוצה להיות? אני רוצה להיות ירא שמיים. עבד השם. מה תאכל? למה אנחנו נראים לכם מוזנחים? ברוך השם. שתבח שם עולד, רק בשבת מה שאני אוכל, אתה לא אוכל שנה וחצי. שנה וחצי, אתה לא אוכל מה שאני אוכל בשבת. אתה משוגע? אתה יודע כמה אנחנו אוכלים בשבת? לא פסיק פומה מגרסה. יש כאלה באמצע הלילה בשבת קמים ככה. הולכים למקרר, בעיניים עצומות, פותחים. ברכת המזון, ברכת הלבנה, ברכת החמה. חוזרים למיטה, שותים קולה, שותים. בואי נה, אנשים אוכלים! אתה יודע כמה אוכל? זה רק לאכול. סעודה ראשונה, יאללה, אוכלים. דגים, בשר, זה, עוגות, זה, בוא, שם, שתייה, יאללה. בוא נלך, חוזר, הולכים ללימוד, חוזרים, פותחים את הסיר של הצ'ונט. מסכן הסיר הזה. אתם לא יודעים איזה גלגולים הוא עובר. אתם לא מבינים מה עובר מהלילה עד הבוקר. אני אומר לכם, זה גלגול של אחד שעשה עבירות נוראות, מפרקים אותו. את הצורה מפרקים לו. אחר כך מגיע הבוקר, יאללה, נוחתים על החמין, ואללה זה. אחר כך סעודה שלישית, ואחר כך סעודה רביעית. בואי נע, מה העניינים איתכם? אתם רק אוכלים. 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 מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? גדול. מה אני רוצה להיות? גדול. מה את זה? הכל בסדר. אחת השאלות הכי מטורפות שיש ביקום. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? מה, ותגיד לי, מה, ואם תהיה, ואם תלמד בישיבה, ואיפה יהיה לך כסף? אני לא עובד את הקדוש ברוך הוא שיהיה לי כסף. אני עובד את הקדוש ברוך הוא כי צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אני הולך אחרי השם, ואני יודע שהקדוש ברוך הוא דואג למי שנמצא איתו. ביטחוני בצורי זה אוצרי. רבותה, אני לא מקנה באותם אנשים שדוד המלך אומר עליהם, הבוטחים ברוב חילם וברוב אושרם התעללו.